לאירוע בת מצווה של נועה שמבבל וולקום כל המשפחה, חברים וחברות, אתם מוזמנים לחוויה מהאגדות. כנסו לעולם הביוטי והשיק, שימו עליכם שגב טיפוח איזה פילטר בטיקטוק. אם יש לכם אייפון נהדר גם סמסונג די בסדר. תחגגו, תעבלו, תצלמו, תעלו ושתפו, לא יודעת שיגדיל ונובו מתי כבר בצפו. לאירוע בת מצווה של נועה שמבבל וולקום כל המשפחה, חברים וחברות, אתם מוזמנים לחוויה מהאגדות. כנסו לעולם הביוטי והשיק, שימו עליכם שגב טיפוח איזה פילטר בטיקטוק. אם יש לכם אייפון נהדר גם סמסונג די בסדר. תחגגו, תעבלו, תצלמו, תעלו ושתפו, לא יודעת שיגדיל ונובו מתי כבר בצפו. שימו עליכם שגב טיפוח, אם יש לכם אייפון נהדר, אם יש לכם בלוטות', לא יודעת שיגדיל ונובו מתי כבר בצפו. מצווה של נועה שמבבל וולקום כל המשפחה, חברים וחברות, אתם מוזמנים לחוויה מהאגדות. כנסו לעולם הביוטי והשיק, שימו עליכם שגב טיפוח איזה פילטר בטיקטוק. אם יש לכם אייפון נהדר גם סמסונג די בסדר. תחגגו, תעבלו, תצלמו, תעלו ושתפו, לא יודעת שיהיה עתיד ונובו מתי כבר בצפו.